ראיון עם דוד מס. הראיון מתקיים בראשון לציון. התאריך הוא ה-20 לאוגוסט 2026. דוד, בבקשה. שלום, אני דוד שטייר מס. שטייר זה השם המקורי. נולדתי בפולין בשנת 1949 בעיר שנקראת ווצלב. בשנת 1957 עלינו לישראל והתיישבנו בהתחלה בקיסריה או אור עקיבא, כפי שהיא נקראה אז, מעברה, צריף, כמו כולם באותם שנים, ולאחר כשנה עברנו לעיר בני ברק, שהייתה כמעט חילונית דאז, ולא כמו היום שזה צביון דתי, ושם גדלתי בנעוריי עד גיל הבגרות. ההורים שלי, שניהם ניצולי שואה. האבא שוחרר במחנה ריכוז גרמני. האמא, כל המשפחה הייתה עסוקה בבריחה מזרחה לתוך רוסיה מהחיילים הנאצים, ואיכשהו הם הצליחו לשרוד. הבית הוא בית של ניצולי שואה על כל המשתמע. אבא שלי עם מספר, כן, הוא שוחרר באושוויץ. האמא כאמור עסקה בבריחה והצליחו לשרוד. מה אתה הספקת בחייך לעשות בפולין שאתה עוד זוכר? האם היית בכיתה א'? כן, הספקתי ללמוד בכיתה א'. אני זוכר עוד רחובות עם הריסות, בתים חרבים ממלחמת העולם השנייה. אני זוכר מכות שקיבלתי עם סרגל על הידיים, כי הייתי שמאלי, ואז היה נהוג שכל מי ששמאלי עיקו אותו על הידיים, המורים עיקו אותו על הידיים עם סרגל כדי שיכתוב עם יד ימין. אז את זה אני זוכר. הספקתי ללמוד שם שנה אחת עד 1957, ואחרי זה עלינו ארצה באונייה מאיטליה לחיפה. למה להוריך לקח במרכאות או לא כל כך הרבה זמן עד שהם החליטו לעלות לארץ? התשובה היא מאוד פשוטה, היה מסך ברזל. לא נתנו, אחרי מלחמת העולם השנייה, הרוסים סגרו את כל הגבולות למעבר החוצה. פולין הייתה גרורה, זאת אומרת, בלי שהרוסים אישרו, אף אחד לא זז. ב-1957 נוצר מצב שבו החליטו לגרש את כל יהדות פולין מהמדינה, והיהודים ועזבו את פולין, חלקם הגדול לארץ ישראל ואחרים למקומות אחרים. הייתה כאן משפחה בארץ, אחות של אמא שלי עלתה לפניה, והם גרו בחדרה או בגבעת אולגה, מה שהיה פעם, מה שגם היום, הייתה שם מעברה. וגם סבתא שלי, האמא שלי, אמא שלי, היא עלתה ביחד איתם, וכך נוצר מצב שזה היה המקום היחידי שאליו הייתה להם זיקה. הוריי עבדו בפולין, שניהם במפעלים של הממשלה. כידוע, פולין הייתה מדינה קומוניסטית, וכל מה שהיה במדינה היה שייך להם. אז אבא שלי עבד במפעל טקסטיל שייצר גרביים, כי במשפחה היה טקסטיל. סבא שלי, שלא הכרתי אותו, היה להם בלודג', סמוך ללודג',
מפעל טקסטיל גדול, היה להם שם גם הרבה רכוש. כל הרכוש הזה נמכר בפרוטות אחרי המלחמה, כי הייתה סכנה שהגויים ירצחו את היהודים, כפי שקרה הרבה פעמים לכל מי שחזר ודרש את רכושו. אז הרכוש הזה נמכר בפרוטות, וכאמור כל הזיקה שלהם לפולין שאפה לאפס באותו זמן, והם חיפשו את דרכם החוצה, וכשנפתח החלון והייתה הזדמנות לשאת, הם גורשו במרכאות והפליגו למדינת ישראל. ארזנו את הכל, כל מה שאפשר היה, כי לא נתנו להוציא, לא נתנו הרבה להוציא, ומשם ברכבת נסענו עד איטליה, ובאיטליה עלינו על אונייה שהפליגה לחיפה. כשהפלגנו והגענו לישראל, לחיפה, בדיוק היה חג הפסח. וזה מה שאני זוכר, לא מעבר לזה. אני זוכר עוד שברכבת, כשנסענו מפולין לכיוון איטליה, כדי לעלות על הספינה שמפליגה לחיפה, חילקו לנו בננות, ואנחנו כילדים הסתכלנו על זה בפליאה, לא ידענו מה זה בננות, לא אכלנו בחיים בננות. אז זאת הייתה חוויה שאני זוכר מאותו רגע. הגענו לישראל, ומשם העבירו אותנו, כמו כל העולים דאז, העלו אותנו על משאית, ומצאנו את עצמנו בצריף, במעברת אור עקיבא, שזה היה מין מחנה של צריפים, עשויים מדיקט, מין דו משפחתי הזה, מחולק לשתי משפחות, ומשם התחיל המסע שלנו במדינת היהודים. התחלנו ללמוד באור עקיבא, בבית ספר יסודי, אבל זה היה, לקרוא לזה בית ספר יסודי, זה נקרא בדיחה עברית, ואי אפשר היה ללמד. ואני זוכר שהמורה לימדה בכיתות בפולנית, כי אף אחד לא הבין אותה. וזה היה המצב, וככה לאט לאט במשך שנה היו מן חבלי לידה. אבא שלי מצא עבודה בתל אביב במפעל טקסטיל, והוא ישן כל השבוע באוטובוסים, בחניונים של אוטובוסים בלילות, ובסופי השבוע הוא היה חוזר הביתה. ואמא הייתה אז בבית. לקח לנו כשנה להתארגן, ואז ההורים מצאו דירה בבני ברק. בני ברק הייתה עיר חילונית. היה בה, אפשר להגיד שהיה בה מיעוט דתי. זה בערך היה המצב. ההורים קנו דירת שיכון בבני ברק, ומשם התחילו החיים שלנו להתארגן. אבא שלי המשיך בעבודתו באותו מפעל שהוא עבד. אנחנו התחלנו ללכת לבית ספר יסודי בבני ברק, וכבר ידענו עברית, והתחלנו להיות מעין חצי צברים, והפסקנו לדבר פולנית כמו שדיברנו בבית. אנחנו דיברנו עברית, הילדים, וההורים עוד דיברו פולנית. זאת אומרת, אבל השפה נשארה לך. השפה לי כבר לא נשארה, כי אני הרבה זמן לא השתמשתי בה, אבל אני עדיין מבין אם מדברים אליי. אתה מצטער שלא שימרת? לא מצטער. אין לי זיכרונות טובים מהפולנים. הם היו אנטישמים
מהרגע שהם נולדו, הם ינקו את האנטישמיות מההורים שלהם. ואני זוכר כילד שאני סבלתי מאנטישמיות כשהייתי ילד בן 6 ובן 7 בפולין, כל יום מכות וכל יום מריבות. וכאן התחיל למעשה התהליך של ההשתרשות בתוך מדינת ישראל. אנחנו כילדים קלטנו מהר מאוד את השפה, מהר מאוד רכשנו חברים, ומהר מאוד השתלבנו בבית הספר, וכן הלאה. ומשם החיים שלנו נמשכו. בית ספר תיכון, למעשה לא למדתי בתיכון רגיל, אלא הלכתי לתיכון אקסטרני, עשיתי תעודת בגרות, ומשם בפברואר 1969 הגיוס לצבא. כאשר התקרב תאריך הגיוס, למעשה החלטתי ביני לבין עצמי שאני אתגייס לחיל השריון, כי קראנו הרבה ספרים בנושא וראינו מה עשה חיל השריון לאורך ההיסטוריה במלחמות, בששת הימים. גם קראתי את חשופים בצריח, ולמעשה זאת הייתה ההחלטה. אבל כשהתגייסתי, הזמינו אותי כשבועיים קודם, כי רצו להעביר אותי מבחני טייס, התאמה לטייס. נמצאתי לא מתאים בגלל בעיות של ראייה, ומשם הדרך לשריון הייתה סלולה, ומשם לטירונות בחסה, שהייתה טירונות נחמדה, טירונות של שריון. אני חושב שאנחנו היינו המחזור האחרון. אנחנו התחלנו להעביר את המחנה לרפיח, תוך כדי הטירונות. אז אתה היית מחזור אחריי, כי אנחנו מחסינו את כל המחזור שלנו בחסה. גם אנחנו, אבל תוך כדי השהייה שלנו בחסה, ותוך כדי הטירונות שלנו בחסה, עשינו גיחה של איזה שבוע, עזרנו להעביר דברים לרפיח, אבל סיימנו בחסה. יכול להיות, זה לא זכור לי, לא משנה. אם אתה היית עם ישראל דגן, אתה היית איתי. כן, טוב, אוקיי. וסיימנו את הטירונות בחסה, שהייתה הרפתקה מאוד נחמדה, ומשם עברנו לג'וליס, בית ספר לשריון הידוע, לקורס של מקצועות, שבו לימדו את כל החניכים, כל אחד במקצוע שלו, את כל הפרטים על הטנק, כולל תרגול. אני הייתי בפטונים, למדתי בנטר, המשמעת כאמור, וזה לא חדש, היה מאוד קשוח, משמעת קפדנית, הסוס הלבן. כל פעם שהיינו מסתובבים במחנה, היינו מסתכלים ימינה ושמאלה, ואם היינו רואים מרחוק את הסוס הלבן, היינו עושים איגוף ענק כדי לא להתקל בו. התנאים בבית ספר לשריון היו סך הכל סבירים, גרנו באוהלים מסודרים, למדנו בשיעורים בחדרים מסודרים, ההדרכה הייתה ברמה מאוד טובה, ולאחר חודשיים סיימנו את פרק המקצועות, ומשם שיפצו אותנו לגדודים לצמ"פ. אני שובצתי לגדוד שנקרא גדוד ציור. גדוד ציור 189, גדוד ציור הוקם בסוף 69 לקראת התרגיל האוגדתי בדצמבר. רצו לבחון את הקונספציה של גדודי סיור. למעשה גדוד סיור 189 היה גדוד הסיור הראשון של צה"ל, ורצו לבחון את התורה הזאת כדי להחליט האם להקים בהמשך עוד גדודי סיור שיהיו גדודים אוגדתיים. והקימו, אז כנראה שהיה מוצלח. בדיעבד אפשר להתווכח על זה. יכול להיות, אבל אז החליטו שהניסיון היה מוצלח.
אז ככה, גדוד ציור הוקם, כאמור, לקראת התרגיל האוגדתי הראשון. המג"ד היה אמנון רשף, מג"ד מעולה, שהיה מאוד פעיל בגדוד, כל יום הופיע לשיעורים שהתנהלו בסככות לחיילים, והתערב ושאל שאלות ותיקן כל מיני דברים שהיו טעונים תיקון. בקיצור, הוא שלט בגדוד ביד רמה. הגדוד ציור היה מורכב משתי פלוגות טנקים שעשו צמ"פ בגדוד, ומשתי פלוגות ציור שבאו מהחטיבות הסדירות, אחת מ-401 ואחת מחטיבה 14. המ"פ שלי היה שאול אדלר, הסמ"פ היה שוקה ברון מהמשפחה המפורסמת, והמ"מים היו חיים כץ, זיכרונו לברכה, נפטר לפני כשנתיים ממחלה קשה. מנדי פייביש נהרג במלחמת יום כיפור, זיכרונו לברכה. רותם ייבדל לחיים ארוכים, שהיה גם כן מ"מ בפלוגה, ומאיר, זיכרונו לברכה, נהרג ביום כיפור. האימון כלל צמ"פ במשך כחודשיים, שזה אימון צוות מחלקה פלוגה לטנקיסטים. בסוף הצמ"פ עברנו אימון סיור יהודי, שאלו היו צוותי סיור של פלוגת טנקים ופלוגת סיור, שהם מתאמנים ביחד בצוותים ומתרגלים ביחד. לסיכום, נערך תרגיל גדודי של גדוד ציור, מסע טנקים מאזור רפידים עד קסיימה. מסע של ירי ותרגול ותפיסת עמדות במשך מספר ימים. היום אפשר רק לחלום על דברים כאלה. ונסענו בכל סיני עם הטנקים במשך ימים, ישבנו בטנקים, אכלנו מנות קרב, בסופו של התרגיל הגענו לקסיימה, עיירה בדואית, אני זוכר שזאת הייתה שעת לילה, חנינו בלילה מתחת לחורשת עצים ונכנסנו לחניון לילה. קמנו בבוקר, מצאנו את עצמנו מתחת לעצי אקליפטוס ענקיים. העצים האלה ניטעו על ידי אליהו קראוזה ותלמידיו ממקווה ישראל, 1916. כאמור, קסיימה הייתה תחנה חשובה מאוד בתחנות הרכבת הטורקיות. כנראה שאליהו קראוזה ותלמידיו ידעו שהם מכינים לנו חניון לילה למרכבות ישראל. בהמשך נערך כאמור התרגיל האוגדתי בסיני, ובגמר התרגיל פירקו את גדוד סיור. פלוגות הסיור חזרו כל אחת לחטיבה שלה, ושתי פלוגות הטנקים עברו לגדוד 9. גדוד 9 שהיה עד אז גדוד חרמש, הפך לגדוד טנקים ותפס קו בגזרה הצפונית של תעלת סואץ, חטיבה 14. מג"ד לא זכור לי, כי האמת היא שגם לא ראינו אותו. אנחנו נכנסנו ישר למלחמת ההתשה, ומלחמת ההתשה פירקו למעשה את כל המסגרת, כל מחלקה הלכה למעוז. אנחנו הלכנו למעוז מפרקת, ולמעשה מאותו רגע לא ראינו לא את הגורמים הפלוגתיים ולא את הגורמים הגדודיים,
ולא גורמים בכלל. מלחמת ההתשה נערכה על גדות תעלת סואץ, כאשר בצד המערבי יושבים המצרים, ובצד המזרחי יש כף של מעוזים שפרוסים לאורך התעלה. כף המעוזים מחובר על ידי ציר שנקרא ציר המעוזים, והציר הזה היה כל בוקר נפתח על ידי טנקים, ורק לאחר מכן אפשר היה לנוע בציר ולהביא אספקה למעוזים, תחמושת וכל מה שצריך. כל מה שאני מספר נעשה תוך כדי לחימה. הפגזות יומיות בלי סוף. ארטילריה, הפגזות ארטילריה היה לחם חוקנו. גם צלפים. לא היה יום שלא היינו עולים לעמדות ויורים מהטנקים. השגרה הייתה מאוד קשה. מחסור חמור בשעות שינה, כמעט ולא ישנו. היינו צמודים למעוז, ולמעשה היינו הכוח היחידי שמאבטח את המעוז. אנחנו היינו למעשה הכוחות היחידים שיכולנו לנוע בגזרה, וכל השאר לא נכנסו לגזרה, כי כל מי שנכנס חטף. הגזרה הייתה מאופיינת בזה שממש בסמוך לסוללה התחילו ביצות. כך שכל מי שסטה מהדרך שקע בביצה. צה"ל בנה בביצות דרכי פלסטיק, מעין דרכים צפות על הביצה, והייתה אפשרות, בדרכים האלה הייתה אפשרות לנוע בלי סכנת שקיעה. החיים היו מאוד קשים. לא הגיעה אלינו כמעט אספקה. האספקה שהייתה מגיעה בשעות הלילה, סמל הפלוגתי היה נכנס, מתגנב פנימה, זורק לנו כמה קופסאות שימורים, קצת ירקות פירות אם היה. כל זה היה זרוק מתחת לסוללה, בתוך ארגז. שם עמדנו בחניון יום, ולמעשה מתחת לסוללה, כך שלא יראו אותנו, ובשני הצדדים של המעוז היו עמדות מוכנות שנקראו רמפות, וכל פעם שהיו תקריות אש, בין אם אנחנו יזמנו ובין אם המצרים יזמו, היינו עולים לעמדות ויורים. האם אתם יריתם על טנקים של המצרים או על מה? טנקים לא יצא לנו לראות, כי הטנקים שלהם היו חפורים בעמדות. יצא לנו לראות מדי פעם רכבים רכים או מטרות אחרות. לא זכור לי שהיו פגיעות משמעותיות. הירי היה פחות או יותר לעמדות שהיינו מזהים במשך היום, או עמדות שהמעוז, מפקד המעוז במפרקת, איתר לנו, וכך התנהלה שגרת היום. בלילה נסענו עם הטנקים כקילומטר מזרחה, ושם נכנסנו לחניון לילה. חניון לילה זה חניון שהתנהל בדממה גמורה. חיברנו שם קו טלפוני, קווי, למעוז, כך שלא נצטרך לעשות רעש עם מכשירי הקשר, והיה שומר כל לילה, על כל טנק היה שומר. האם כל אנשי הצוות התחלפו בשמירה? כל אנשי הצוות התחלפו בשמירה, בכל משמרת היה מתק אחד
ושני אנשי צוות על כל טנק שומר. כך שלמעשה לא יצא לנו הרבה לישון, וישנו בתוך הטנקים כל לילה, וחיפשנו למעשה כל הזמן להשלים שעות שינה. אז אם הייתה איזו הפסקה או הפוגה של שעה או משהו, היינו נשכבים על הדיונות ועוצמים עיניים. מלחמת ההתשה הייתה מלחמה מאוד קשה כאמור, היו הרבה מאוד קורבנות. חברים שהכרת? לא חברים שהכרתי, אצלנו מתק אחד נפצע, קיבל כדור בכתף, ועוד מ"מ שנפצע גם כן קיבל מרגמה, פגעה למעלה על הצריח והוא נפצע, אבל לשמחתי הרבה לא היו לנו הרוגים ויצאנו בשן ויין, מה שנקרא. אחת החוויות הקשות שזכורה לי זה שמדי פעם הטילו עלינו משימות במלחמת ההתשה ללוות כל מיני כוחות שהיו צריכים להיכנס לעבודה יהודית בגזרה. ויום אחד ליווינו איזה כוח הנדסי שהיה צריך לעשות עבודה באזור קנטרה. באותו שבוע המ"מ שלנו, חיים כץ ז"ל, יצא לחופשה והגיע איזה מ"מ מחליף שעלה על הטנק שלנו. כאמור, ליווינו את הכוח הזה לאזור קנטרה, וזה היה בשעת לילה, והמתנו לו עד שהכוח הזה סיים את המשימה שלו. זה היה משהו באמצע הלילה, והם חברו אלינו חזרה, והתחלנו ללוות אותם החוצה מקנטרה. בדרך הייתה קצת הפגזה, לא משהו נוראי, והמ"מ המחליף, שהיה קצת חסר ניסיון, ביקש ממני להיכנס פנימה ולסגור מדף. נכנסתי פנימה, סגרתי מדף, והוא עשה את אותו דבר, סגר מדף, והדריך את הנהג איך לנסוע כשהמדף סגור. בטנק הפטרון היחידי שיש לו אפשרות לראות ראיית לילה זה הנהג. וכל השאר למעשה לא רואים. והתחלנו לנסוע בדרך, ופתאום, בום, הטנק נופל בזווית של 45 מעלות קדימה ונעצר. אנחנו פותחים מדפים, מסתכלים החוצה ומוצאים את עצמנו בתוך בור של איזה פצצה של 0.5 טון, בור מלא מים, כי מי תהום באזור הזה הם גבוהים, לכן גם השטח ביצתי. ואנחנו במצב שחצי מהטובה או 3/4 מהטובה מקדימה שקוע מתחת למים. התותח שהיה מוטה קדימה ננעץ לתוך הבוץ, וככה אנחנו מוצאים את עצמנו בלי אפשרות לצאת בתוך קנטרה. עכשיו, הנהג נמצא בתא הנהג. רגע, אתה מה היית? אני הייתי טען קשר. אני עברתי אחרי המקצועות, עברתי הסבה לטען קשר. הנהג יושב בתוך תא הנהג, האפשרות היחידה שלו לצאת לצריח זה כשהצריח מצודד לאחור. אבל אין אפשרות לצודד, והוא נעול בתוך תא הנהג. למזלו הרע, מדף הנהג שיש לו אטם גומי, האטם היה פגום, והתחיל זרם של מים לתוך תא הנהג. והתחיל תא הנהג להתמלא מים, והנהג מתחיל להיכנס ללחץ. קראו לו אלי, ואני אומר, אלי, תפתח את המדף, תצא החוצה. הוא רואה את המים חודרים, הוא אומר לי, לא, אני לא פותח. עכשיו המים כבר מתחילים להגיע לו לצוואר,
וזה כבר סכנת תביעה. אני מנסה לשכנע אותו שיפתח את המדף, הוא פוחד לפתוח את המדף. לא הייתה ברירה. אני הצלחתי איכשהו עם הרגל להגיע לידית של המדף. ומצא. ואיכשהו לא מרגיש, אני עם הרגל לחצתי על הידית ופתחתי את המדף. זרם אדיר של מים נכנס לתוך תא הנהג, והוא כמו פקק עף החוצה. בקיצור, יצאנו מהטנק כולנו, והתחילו מאמצים לחלץ את הטנק מתוך הבור. בהתחלה ניסינו עם עוד שני הטנקים של המחלקה, חיברנו אותם בכבלים, בטור, וניסינו לחלץ את הטנק. הכבלים התפוצצו כמו שרוכי נעל. ראינו שאנחנו לא יכולים להיחלץ בכוחות עצמנו, הזעקנו את כוחות הפלוגה. ואני מזכיר שאנחנו במלחמת ההתשה, והפחד הוא שאם המצרים יצליחו לראות, להבחין שיש כאן ריכוז של כוחות, הם מורידים עלינו ארטילריה, והתוצאות יהיו הרות אסון. המ"פ מצליח לרכז מספר טנקים ומגיע, ואנחנו רותמים את כל הטנקים בשורה עם כבלים ומנסים לחלץ את הטנק. הכבלים נקראים כאילו היו עשויים אני לא יודע מה. לא הצלחנו לחלץ את זה ברמה הפלוגתית, ומכאן הטיפול עבר לרמה החטיבתית, ומשם לרמה האוגדתית. הזיקו את קצין חילוץ אוגדתי שנקרא רזון. רזון. המיתולוגי. המיתולוגי, כן. והוא הגיע ועם הטנקים ו-D9 שרתמו לחלק הקדמי של הטנק, ועם הכף הוא הרים את הטנק מלמטה, והטנקים, פלוגת טנקים מאחורה משכה עם הכבלים, וכך הצלחנו לחלץ את הטנק הזה החוצה לפנות בוקר, לפני שהמצרים התעוררו וראו את הברוך. המשכנו בשגרה הרגילה של מלחמת ההתשה, עד שסיימנו את הקו, את הסבב שלנו, שארך 3 חודשים. הטנקים עלו על מובילים חזרה למחנה העורפי של הגדוד, ואנחנו עלינו על אוטובוסים שהסיעו אותנו כנ"ל למחנה העורפי. בירידה מהאוטובוס המתין לנו הרב סמל הגדודי, ומי עומד לידו? כיסא וספר. עכשיו אנחנו אחרי 3 חודשים שלא ראינו ספר, כל אחד עם בלורית מכאן עד להודעה חדשה. אחד התיישבנו על הכיסא של הספר ועשו לנו צלחת אופנתית. משם מינו אותנו לפלוגות מבצעיות, ומי שהולך לקורס מפקדי טנקים. למעשה היינו אמורים לצאת לרגילה לפני הקורס, אבל מאחר והגדוד שהחליף אותנו בקו הגיע שבוע מאוחר יותר בגלל כל מיני אילוצים, אז גם הרגילה הזאת נעלמה. אז יצא למעשה שהחופשה היחידה שהייתה לי במשך ההתשה, בסבב ההתשה, הייתה כחודש לאחר שהתחלנו, שזה היה למעשה מספר ימים, ויצא שבגמר ההתשה, כשהגענו לג'וליס להתחיל את קורס מפקדי טנקים, כבר חודשיים לא הייתי בבית. אני, תוך כדי הקורס, אנחנו עוברים משיעור לשיעור, כאמור הסוס הלבן וכו', ותוך כדי אחד השיעורים
מגיע מדריך באמצע השיעור ומבקש ממני לצאת החוצה. אני יוצא החוצה, והוא אומר לי, לך צחצח נעליים, קח כובע א', תתייצב אצל המ"מ שלך. המ"מ שואל אותי, יש משהו מיוחד שאתה יודע, משהו מיוחד שעשית, משהו מיוחד שקרה? אני אומר לו, כלום, אני לא יודע מכלום. הוא אומר לי, טוב, אתה עובר מכאן למ"פ, לרעיון מ"פ. אני הולך לידידי שלום ניסים, מתייצב אצלו בחדר, מצדיע, שלום המפקד. כאמור, אותם שאלות, הוא שואל אותי, האם יש משהו מיוחד, האם יש לך איזה תלונה, האם אתה רוצה להגיד משהו? שום דבר, אני לא יודע על מה מדובר. טוב, מגיע הסוס הלבן, לוקח אותי מלשכת המ"פ, בצעדת שמאל ימין ללשכת מפקד ג'וליס. מפקד ג'וליס זה ציפורי, אלוף משנה ציפורי המפורסם. עכשיו, אתם צריכים להבין, ציפורי, מפקד בית ספר, אלוף משנה, זה כמו, בימים ההם, זה כמו אלוהים. אתה לא רואה אותו. אם אתה רואה אותו זה לא טוב. אני נכנס וציפורי יושב בשולחן עם המשקפיים, האבות שלו, ואני מצדיע לו, שלום המפקד, והוא מתחיל לשאול אותי שוב, מה יש לך להגיד, איך הקורס, איך זה, יש לך תלונות, משהו זה, ואז הוא שואל אותי, תגיד לי, מתי היית בבית בזמן האחרון? אמרתי לו, המפקד, כ3 חודשים. הוא שואל אותי למה, אז הסברתי לו. הוא אומר, טוב, קורא לנהג שלו, הוא אומר לסוס הלבן, תביא לי לפה את הנהג. אחרי דקה מגיע הנהג, הוא אומר לו, קח את החייל הזה, קח את הג'יפ, סע איתו הביתה, תוריד אותו בבית, וביום ראשון, אחרי השבת, תבוא, תאסוף אותו, תחזיר אותו לבסיס. ויצאנו מהמשרד יחד עם הנהג של ציפורי, הלכנו לכיוון הג'יפ, אני הבאתי את החפצים האישיים שלי, ויצאנו עם הג'יפ לכיוון הבית שלי. לאחר כשעה ומשהו הגענו הביתה, אני עוצר עם הג'יפ ליד הבית, כמובן כל השכונה מסתכלת מי זה הגיע עם ג'יפ צבאי הביתה, ואני יוצא, נכנס הביתה, מקבלים אותי בשמחה רבה, לאחר 3 חודשים שלא הייתי בבית, ואמא שלי מסתכלת עליי ואומרת, נו, אתה רואה? אמרתי לה, לא הבנתי, אמרתי לה, מה אני רואה? היא אומרת לי, אתה רואה? המכתב שלי עזר, הנה, הגעת הביתה. ואז ירד לי האסימון, וכל מה שהתרחש, כל המהומה, התבררה לפתע. היא שלחה מכתב לרמטכ"ל, שבו היא התלוננה שלא הגעתי הביתה תקופה ארוכה. ואז קרה מה שקרה. והנה, אמא אחת מזיזה את כל הצבא. סיימתי קמ"ט, לפני בה"ד 1 היה אקט של חתימה לקבע, עברנו לבה"ד 1, מצפה רמון, בה"ד 1 זה ליגה אחרת, זה לא כמו שריון, זה מגורים בתנאים אחרים, זה יחס אחר. בה"ד 1 זה היה בשבילנו טיול ותענוג ומאוד נהנינו. סיימנו את בה"ד 1, כשבאמצע עוד הייתה איזו הקפצה לנורית בעקבות המלחמה בין ירדן לסוריה. ספטמבר השחור. ספטמבר השחור, ואותנו הקפיצו מבה"ד 1 לאזור נורית, להיכנס לטנקים כתגבורת למה שעלול לקרות. משם חזרנו לבה"ד 1 לטקס סיום,
ועברנו לקק"ש. קק"ש זה ליגה אחרת. זה קורס שמתחלק לשני חלקים. חלק אחד זה בבית ספר לשריון, ששם אנחנו כחודש וחצי עוסקים בתיאוריה של הטנק, לימוד לפרטי פרטים עד הבורג. החלק השני זה שדה של אימונים באזור 302 בנגב. מעל באר שבע. מעל באר שבע, מקום נידח, שאם עוברת שם בכביש ליד איזה מכונית אחת במשך היום, הרווחת. בד אחד אני אומר, קק"ש, המפקד היה אורי אור. התמזל מזלי שגם בג'וליס וגם בקק"ש היה לנו מפקד מעולה. קודם כל הוא היה בן אדם ואחר כך מפקד. אורי אור יאמר לשבחו, משכמו ומעלה. והקורס היה מאוד מאוד קשה. הסיבה שזה היה מאוד קשה, כי התאמנו יום ולילה בלי סוף, ולא נתנו לנו לישון. פשוט לא נתנו לישון. ישנו אולי שעתיים ביממה, ובשעתיים האלה גם שמרנו. כך שהיינו למעשה זומבים כל היום. הקורס הסתיים, ואני חזרתי לגדוד 9, ממנו באתי, והדרכתי שם 2 מחזורי צמ"פ, אימון לחיילים. עשינו בין לבין קו במלחמת, בתעלה, שזה היה כבר קו שקט. זה היה כבר אחרי מלחמת ההתשה. והגשתי בקשה לשחרור מוקדם, ולמעשה עזבתי את הגדוד חזרתי לבית ספר לשריון. התחלתי להדריך בקורס מפקדי טנקים מספר חודשים, ואז הבקשה שלי נענתה, ולמעשה שוחררתי קצת יותר מוקדם באוגוסט 72, והתחלתי ללמוד. התחלתי ללמוד בבית ספר שנקר הנדסת טקסטיל, וסיימתי שנה ראשונה, ובתום השנה הראשונה, בקיץ 73, נסענו במסגרת בית הספר, במסגרת המכללה, לארצות הברית, להשתלמות קיצית בענף הטקסטיל בניו יורק. וכאן מתחיל הסיפור. בתקופה שלפני מלחמת יום כיפור, אתם בניו יורק, ידעתם משהו? כלום. לא ידענו כלום. אתם בניו יורק? לא חלמנו כלום. אנחנו בניו יורק חיים את החלום, גן עדן. אנחנו מתקבלים על ידי ארגון יהודים, ענף הטקסטיל, כפי שידוע, גם בניו יורק נשלט על ידי יהודים, והם קיבלו אותנו, שמו אותנו במלון הילטון בניו יורק, במנהטן, וזה פשוט בשבילנו, אנחנו שבאנו מישראל, וטלוויזיה בקושי הייתה, וטלפון, היית צריך לחכות שנה עד שתקבל טלפון הביתה. אנחנו פתאום מגיעים לעולם שלא ראינו את זה בחלומות. עכשיו, בואו רק לסבר את האוזן, אם מלחמת יום כיפור פתחה בשבת ב-2 בצהריים, אתם ישנתם. אנחנו ישנו, גרנו ב-YMCA, ומתחת ל-YMCA היה בית קפה של יווני. כל הבתי קפה במנהטן היו של יוונים. ואני כל פעם אכלתי אצלו ארוחת בוקר, ברוב עוונותיי, יום כיפור, לא יום כיפור, אני יורד למטה לבית קפה. צריך לציין שיש הבדל של 7 שעות. של 7-8 שעות בין ניו יורק לבין פה. זאת אומרת שאני יורד בסביבות 11 לבית קפה, למעשה... המלחמה בעיצומה. המלחמה בעיצומה. 8 בערב, כן. ואני יורד לבית קפה, ואני אומר לו בוקר טוב וזה וזה. הוא אומר לי, תקשיב, אתה יודע שיש במדינה שלכם מלחמה?
אני מסתכל עליו בתימהון, אני אומר לו, על מה אתה מדבר? הוא לא עונה לי, הוא פותח את הטלוויזיה, ואני מסתכל בטלוויזיה, ואני רואה חיילים ישראלים יושבים בשבי. בשורה, בטור, עם ידיים מורמות. אני מקבל הלם, זה פשוט הלם, לא, בהתחלה לא האמנתי למה שאני רואה. ולאט לאט אני שומע את הדיווחים ואני רואה את התמונות, ולאט לאט האסימון יורד. כמה זמן לקח שנפל לך האסימון? בקשר להחלטות. זה לקח כמה שעות טובות, כי זה שוק. זה שוק שלקח לי זמן להקל. לא, אבל אני רוצה להבין משהו. אתם הייתם כמה חבר'ה שאמרתם, חבר'ה, צריך לעשות משהו ולחזור? כן. אז מה עשיתם? יפה. ומאחר וזה היה שבת, גם בניו יורק הכל סגור, וגם ביום ראשון הכל סגור. אז הדבר הראשון שעשיתי, הרמתי טלפון לאל על, לראות מה קורה. ואז אמרו לי שבשמיני לחודש יוצאת טיסה. הרסתי את כל המזוודות שלי, נפרדתי לשלום מכולם, היה לי גם משפחה שם וחברים וכל זה. נפרדתי לשלום מכולם, בינתיים ההורים שלי בטלפונים, תעצרו אותו, תחזיקו אותו, אל תיתנו לו לטוס. והתארגנתי לטיסה חזרה. בשעה היהודה הגעתי ל-JFK, לטרמינל, בחוץ עומדים מיליון איש, כולם רוצים לטוס חזרה לישראל. ואני מצטרף לתור, עומד בתור. בשעה מסוימת יוצאת איזה דיילת עם עוד מישהו, ושואלים, מי כאן קציני שריון? טנקיסטים הצידה. הצידה. כל היתר נשארים בחוץ, אתם בבקשה להיכנס. פעם ראשונה בחיים שנתנו לי שטיח אדום בכניסה לטרמינל. נכנסנו לטרמינל, בלי כרטיסים, בלי שום דבר, עברנו את כל הביקורות, העלו אותנו ישר למטוס. אחרי שאנחנו עלינו, העלו אחרים במקומות הפנויים, והטיסה יצאה לכיוון ישראל. הנחיתה הייתה בשמיני לחודש בלילה. בלילה. יום שני, אוקיי. יום שני בלילה. ביום שני בלילה. אוקיי. הגענו, ירדנו מהמטוס, עברנו את הביקורת גבולות. בחוץ עמדו נציגים של צה"ל, נתנו לכל אחד צו 8 ביד, עמד בחוץ אוטובוס, עלינו על האוטובוס, הסיע אותנו ישירות לג'וליס, עם המזוודות. עכשיו אני מגיע בלילה עם המזוודות, ג'וליס מהומת אלוהים. מאות אנשי צוות זרוקים, מפוזרים בכל האזור, מהומה רבתי. אין יד מארגנת, אף אחד לא יודע מה קורה. אני עשיתי לעצמי אחד ועוד אחד, ואמרתי, קודם כל, אני נוסע הביתה, נפטר מהמזוודות. יצאתי החוצה מג'וליס, לקחתי טרמפ, והגעתי הביתה. כמובן ההורים היו עמומים, קיבלתי צעקות, למה חזרתי, אבל זה לא משנה, התארגנתי, שמתי את המזוודות בבית, היה לי בבית תדל עם כל הציוד שאני צריך, סרבל וביגוד וכל מה שזה, לקחתי את התדל שלי, את הנעליים, וחזרתי חזרה לג'וליס. זה היה כמובן בבוקר, כששנתי בבית, חזרתי חזרה לג'וליס. הגעתי בבוקר לג'וליס, העניינים התחילו להתארגן, התחילו לעשות רשימות, ציוותים, לארגן לפי צוותים, ובאמצע היום לקחו אותנו כמעין פלוגה לשדה תעופה, עלינו על נורד, או סטרטו, אני לא זוכר,
והטיסו אותנו לרפידים. ברפידים יצאנו מהמטוס, וזה קטע שאני זוכר, בדיוק נחת הליקופטר בשדה עם פצועים. אני רצתי מהר לעזור, להוריד את האלונקות מהמסוק. אז פתאום הבנתי שאנחנו במלחמה. עזרתי להוריד את האלונקות, לפנות אותם לכיוון המטוס שאנחנו נחתנו איתו. אחת האלונקות, אני מסתכל, אני רואה חייל, כולו פנים שחורות, והוא אומר לי, דוד, זה אתה? ואני מסתכל טוב, ואני רואה שזה הלל טאוב, בחור שהיה איתי בגדוד ציור, ואחר כך במלחמת ההתשה, בצוותים שלנו, פצוע, באינפוזיות, ואני אמור, במצב לא טוב, והוא תוך כדי פינוי למטוס, הוא מספיק לספר לי שגם קהלני שהיה בצוות שלו נהרג במלחמה. זה קהלני, האח של. במחזור שלנו. כן, הוא היה אצלנו בגדוד ציור. טוב, משם נסענו לסדנה האוגדתית. זה סדנה שעשתה מלאכת קודש. הם לקחו את כל הטנקים בימים הראשונים שנפגעו והחזירו אותם לקשרות. כי היה מצב קשה מאוד, לא היה טנקים. האספקה מארצות הברית עדיין לא הגיעו טנקים. מצבת הטנקים בחטיבות הייתה בחירה, אולי על מחצית, אולי יותר. לא היו פשוט טנקים. כל מה שהצליחו להשמיש, העלו על זה צוות, ובאו נציגים של היחידות, לקחו את הטנקים, משכו את הטנקים מהסדנה ישירות ליחידות. אני מקבל איזשהו צוות, אני לא מכיר אותם. אני זוכר אפילו שהנהג היה עוד עם נעליים חצאיות מהבית. מילואימניקים. אני מקבל מהאנשים שבאו איתנו מג'וליס, כן? שמינו אותם שם לצוותים, עשו רשימות, ועכשיו העלו אותם על הטנקים. ואני מקבל איזה נהג אני זוכר שהוא היה מבאר שבע, ואני מקבל טען קשר שהיה, אני זוכר שהוא היה באמצע קקש, והוא הספיק להיפצע ועוד פעם חזר ללחימה, ואת השלישי אני אפילו לא זוכר מי זה. אני מקבל טנק, אני נכנס לטנק, אני מסתכל, יש בחזית הצריח בור, כזה חור בפלדה, בגודל של כדור טניס. חוץ פנימה, אתה רואה דבר כזה, אתה מתחלחל, אתה לא כל כך נעים לקבל טנק כזה. אני רואה בפנים צבוע בלבן טרי, ואני מתאר לעצמי מה היה שם. אבל אין ברירה, זה מה שיש. אנחנו עולים על הטנק ומגיע נציג של כוח מאחת היחידות. הצטרפנו לכוח שנקרא כוח עמית, שהתארגן תוך כדי לחימה. אני זוכר שזה היה באזור נווה יורה. עלינו כל יום לעמדות, ירינו לכיוון המצרים, ובסוף היום היינו יורדים וכונסים לחניון לילה. ככה הסיפור התנהל בימים הראשונים. עברנו גם ציוותים לכיוון כוח אלמוגי, והדבר הבא שאני זוכר זה ב-13 לחודש, 13 לעשירי. ב-13 לעשירי, כאמור, ניהלנו מלחמת עמדות.
ועמדנו כוח פרוס בעמדות. זה לא פלוגה ולא גדוד, אלא היו כוחות מאולתרים. שהתארגנו תוך כדי... למי הייתם מסופחים? אז לא היינו מסופחים, היינו כוחות עצמאיים שהיינו כפופים למפקדי הגזרה. כמו שאני אומר, זה היה כוח עמית כשנקרא על שם מפקד הכוח שארגן אותו, ואחר כך כוח אלמוגי. הכוחות האלה נלחמו, תפסו גזרה או עמדות, ונלחמו מול המצרים. ב-13/10, תוך כדי לחימה, עלייה לעמדות וירידה מעמדות, היה לנו תרגול שם, מאחר והמצרים ירו טילי סגר, הירי התבצע בצורה שבה טנקים מהצד צפו על הטנק היורה, ואם הם זיהו שיצא מרחוק טיל מצרי, היו מזהירים את הטנק, והטנק היה בורח אחורה. אני זוכר שעליתי לעמדה באותו בוקר, ולפני כן, לפני שעלינו לעמדה בדרך מחניון הלילה לכיוון העמדות, הטען קשר שלי, שהיה בחור כאמור שציינתי, שהיה באמצע הקקש, הוא היה בחור דתי מהכיפות הסרוגות, אמר את תפילת הדרך בקשר פנים, ומשם הגענו לעמדות, עלינו לעמדות, ואני עולה לעמדת תצפית. עמדת תצפית זה עמדה שבה אני עולה עם הטנק לאט לאט למעלה, ואז כשהראש שלי מעל קו העמדה, יכול לראות מה נעשה בצד השני, אני עוצר את הטנק, אני מרים משקפת לעיניים, ואני צופה לכיוון המצרי, מחפש מטרות. זאת הייתה שעת בוקר מאוחרת, ובטווחים של 1,000-2,000 מטר, כתוצאה מהחום, יש כבר ערפילים וגלים באוויר שמאוד מפריעים לראייה. ואני מצמיד את המשקפת לעיניים, ואני מחפש מטרות, קשה מאוד לראות, אבל לשמחתי הצלחתי לזהות איזושהי מטרה. ואני נותן לצוות פקודה, ואני מתחיל לעלות עם הטנק למעלה לעמדת אש. עמדת אש זה עמדה, לתותחן יש קו ראייה למטרה, והטובה למעשה היא מוגנת. ואני עולה לעמדת אש, שם את התותחן על, ואני מסביר לו בקשר פנים מה המטרה, הוא לא מזהה, ואני יורד למטה בפריטלסקופ שלי, ומנסה להביא אותו על המטרה, ולצערי אני גם לא מצליח להביא אותו על המטרה. ובגלל שאני כבר לא חד ולא כל כך מתורגל, הרבה זמן לא הייתי על הטנק, אני משתאה יותר מדי בעמדת אש. השהות הזאת, ההשתאות הזאת, עולה לי ביוקר. לא עוברות שניות בודדות, ופתאום, בום, זעזוע ענק. אני חושב שאני מבין בודדים, לא הרבה, שיכולים לספר על פגיעה כזאת ולהיות בחיים שלם. הטנק מזדעזע, זה משהו שלא חוויתי. הייתה לי משקפת בידיים, צפיתי לצד השני, פתאום המשקפת עפה, נעלמת לי. אני לא יודע אם זה פגיעה מרסיס או מהעדף, בקיצור אין משקפת. אני מסתכל פנימה לתוך הצריח, אני רואה שכולם שלמים פחות או יותר, ולפי התרגולת אני מיד צועק, הבנתי מיד שאנחנו נפגענו, ואני צועק בקשר, נהג אחורה מהר, אין תגובה. עוד פעם, נהג אחורה מהר, אני לא מבין שבאותו שלב כבר אין לי קשר פנים. נהג אחורה מהר, אין תגובה. אין תגובה,
אני מבין מיד שאני לא יכול להשתאות בעמדת אש, אני נותן פקודת נטישה לצוות. כולנו קופצים החוצה מהצריח, מתגלגלים למטה. פחות או יותר שלמים, אני אומר, מה שאני אומר עכשיו זה בדיעבד, עם רסיסים במידה כזאת ואחרת, עם כתמי דם, קופצים למטה. אני, בראש שלי, שהנהג תקוע, נפגע כנראה, וצריך לחלץ אותו. אני רץ לכיוון תא הנהג, אני רואה שהמדף פתוח, ותא הנהג נטוש. בינתיים מתחיל לעלות עשן סמיך מתוך הצריח, והאש שם מתגברת. רצתי מהר אחורה, ראיתי שאנשי הצוות שלי מטופלים ומצבם טוב. הסתובבתי אחורה, רצתי מהר חזרה לטנק, רציתי לשלוף את הנשק האישי שלי מתוך הטנק. אבל השריפה בתוך הצריח הייתה כל כך חזה שאי אפשר היה להיכנס, סכנת נפשות. מה שכן עשיתי, וזה היה מעשה טירוף, נכנסתי לתא הנהג, המנוע היה מונע, הכנסתי את ההילוכים לרוורס, והורדתי את הטנק אחורה, דרדרתי אותו למטה לרגלי העמדות. טנק, והשריפה כבר הייתה בצורה כזאת שאי אפשר היה לגשת לטנק. רצתי מהר כדי להתרחק מהטנק, והתחמושת התלקחה והתחילו פיצוצים עזים. האש התלקחה לגובה של איזה 20 מטר, ואז הגיע שלב שהצריח עף באוויר למעלה, התהפך ונחת ליד הטנק. זה היה סופו של הטנק. עד היום רצים אחריי החבר'ה שלקחתי מהם את הטנק, כדי להחזיר להם את הטנק שיוכלו להזדכות עליו. אין על מה להזדכות. השלב הבא, פינו אותנו לפתחת המתלה, ולמעשה ישבתי שם כיום, בערך יום, ממש בכניסה לפתחה. ראיתי בפתחה עומדים טנקי שרמן כהגנה על הפתחה כדי למנוע פלישה מצרית דרך הפתחה. הייתי אמור, אבל זה מה שהיה. הייתי שם בפתחה בערך יום, אספתי את עצמי מחדש, זו חוויה לא פשוטה, לוקח זמן לעכל אותה, ולאחר שהקלתי אותה, למעשה הצטרפתי לגדוד 46 באותו יום בערב, לפלוגה של עירה. קיבלתי שם... עירה עפרון. עירה עפרון. קיבלתי שם צוות וטנק, צוות סדיר, שהיה מורכב מהנהג ליטמן אמנון, התותחן רחמני והטען קשר עזריה. חבר'ה מאוד נחמדים, סדירים. היינו בחניון לילה ועשו אספה פלוגתית, והמ"פ עירה קרא לי לעמוד לידו וסיפר את הסיפור שאני חטפתי טיל, ולמרות זאת חזרתי מיד ללחימה, כי הייתה באמת בעיה של פחד ומוטיבציה בקרב הצוותים לגבי המשך לחימה. אני רוצה בנקודה הזאת באמת להגיד עוד משהו בנושא הזה. הגבורה, בעיניי, הגבורה הכי גדולה הייתה ההתגברות על הפחד.
לדעתי אין גבורה יותר גדולה מזה. כי אדם שנפגע וחווה את הפחד על בשרו, וחווה גם פגיעה עם רסיסים ופגיעה גופנית, לקחת את עצמך ולהתארגן מחדש ולעלות בחזרה על טנק ולהמשיך להילחם, והרבה צוותים ומפקדים עשו את זה, כמו גם אחרים שלא עשו את זה. אני רואה בזה את המעלה או הסגולה שהביאה בסופו של דבר לניצחון הגדול במלחמת יום כיפור. הצוות הזה המשיך איתי בלחימה עד ה-21 לחודש. למעשה נלחמנו עוד כשבוע ימים, עברנו חוויות מסמרות שיער, חוויות שהם עמדו בהם בגבורה, וכל החוויות האלה, החל מה-15 לעשירי, מפורטות ברעיון שעברתי, שנקרא הצוות של דוד מס. בוא נדייק, עברו 51 שנים, ולפני כשנתיים פלוס, נפגשנו אתה ושניים מתוך השלוש. נפגשנו שניים מתוך השלוש. שהשלישי הבריז ברגע האחרון. והשלישי, עזריה, לצערי לא הצליח להגיע לפגישה. והקלטנו רעיון יוצא דופן של פגישת צוות אחרי 51 שנים שלא התראינו ולא היינו בקשר ולא דיברנו, וכל זה הודות לידידי אריק זטורסקי, שעשה מלאכת קודש של מחקר על מלחמת יום כיפור, לחבר בינינו וליצור את הקשר החדש עם הצוות. וכמובן שהפרויקט הזה הצליח, דור כיפור 73, הצליח לאחד מחדש את הצוות ולהקליט רעיון שבו אנחנו מפרטים את החוויות הקשות שעברנו, ויצאנו באור שינינו חיים שלמים ובעלי משפחות, בניגוד להרבה אחרים שלא זכו לזה. המלחמה עבורי הסתיימה כשהייתי למעשה בחטיבה 600 מעבר לתעלה, וישבנו שם באזור פאיד, ואז הגיע שלב מסוים שבו הרמטכ"ל החליט לשחרר את כל אלה שבאו מחול, so called מתנדבי חול, לשחרר אותם חזרה לארצות מוצאם. ומאחר ואני הייתי ביניהם, ניצלתי את ההזדמנות, קיבלתי מכתב תודה יפה ממשרד הביטחון, קיבלתי כרטיס טיסה הלוך לארצות הברית, ושוחררתי מהצבא. ניצלתי את הכרטיס כמובן, טסתי חזרה בפברואר לארצות הברית, השארתי שם עוד כמה דברים, אבל כבר זה לא היה זה, ואני כבר לא הייתי אותו אדם כמו שטסתי, והייתי שם מספר שבועות וחזרתי חזרה ארצה. והמשכתי בלימודים. חזרתי חזרה למסלול החיים שלי עם כל החבילה של יום כיפור. סיימתי את לימודיי והתחלתי לעבוד בתעשייה, בטקסטיל, ולאחר מכן פתחתי עסקים פרטיים, וראיתי ברכה בעמלי, בניתי בית, התחתנתי, ילדים וכו'. עד שיצאת לפנסיה עבדת בעסקי הטקסטיל? לא, בשלב מסוים סגרתי את כל העסקים, ומאז אני לא עובד יותר. כאן רואים את אזור האימונים של קק"ש
באזור 302 בנגב, אזור שכוח אל, סוף העולם שמאלה, נקודה. כאן רואים את צומת נווה יואה, מסומן בעיגול אדום. זה האזור שבו נלחמנו מול המצרים בעמדות, ושם נפגעתי ב-13/10. כאן רואים את הסוס הלבן שהצעיד אותנו בשמאל ימין מבלי שהתעייף. כאן רואים את צוות הפיקוד של הפלוגה מגדוד סיור, מימין סג"ם חיים כץ, סג"ם אייבי רותם, סג"ם מנדי פייביש וסגן שוקה בר-און. כאן רואים את שלום ניסים ואותי לאחר מלחמת יום כיפור בצילום בפתח בית הקברות הצבאי בפאיד. כאן רואים את אלוף משנה מרדכי ציפורי, מפקד בית ספר לשריון. כאן רואים מסדר של צוות שמורכב מטנקים וג'יבי סיור בגדוד סיור, באימון. כאן רואים אותי באחד האימונים. כאן רואים אותי בזמן אימון צמ"פ לפלוגה של גדוד 9. כאן רואים את המת"קים של מחלקה אחת בהתשה. כאן רואים את חניון היום צפונית למעוז מפרקת, כאשר אפשר לראות שולחן אוכל שבנוי מארגזים, מצד שמאל עוקב וקרטונים של מזון מפוזרים על החול בדיונות. כאן רואים את הכניסה למעוז מפרקת שעליו שמרנו. כאן רואים את הטנק ששקע בתוך הבור בביצה, וחצי צבא לאחר מכן טרח כדי להוציא אותו במלחמת ההתשה. כאן רואים את פינת הטיפולים בחניון היום צפונית למעוז מפרקת, כאשר ניסים ואריה עושים טיפולים. כאן רואים תמונה שצילם סג"ם חיים כץ, טנק אחד שנפל לתוך בור ענק מלא מים, שקוע עד מעל לטובה במלחמת ההתשה. כאן רואים את צוות אחד של סג"ם חיים כץ, עומדים מימין לשמאל, דוד מס, אלי רביב ושמאי. כאן רואים בתמונה מימין, הראשון מימין זה נתן דוידוביץ', זיכרונו לברכה, שנהרג ביום כיפור, אורי אקמן, זיכרונו לברכה, שנהרג ביום כיפור, והשאר ייבדלו לחיים ארוכים. משמאל רואים בתמונה הקטנה את נתן דוידוביץ', זיכרונו לברכה. עד 1978 התחתנתי עם נורית ונולדו לנו 3 ילדים. הגדול רונן, רופא במקצועו, עדיין לא נשוי, רווק עליז. השני אלון, שחי בטמפה, פלורידה, בארצות הברית, ולו יש 3 ילדים, 3 נכדים, בנג'י, מיה ואדם. והשלישית, שירי החמודה, ולה יש 2 נכדים חמודים. 2 בנים. 2 בנים. אחד, יואבי, הכי חמוד בעולם, ואחד, גלעדי, גם כן הכי מתוק בעולם. ויש לך 5 נכדים. 5 נכדים יפים ונחמדים. אנחנו במשרה מלאה. משרה וחצי אפילו. כן, החיים ממשיכים. אנחנו זכינו למשפחה ולנכדים, מה שחלק גדול או חלק לא קטן מהחברים שלנו לא זכו להם. לצערי, לאורך הדרך איבדנו חברים לא מעטים. אחד מהם זה אורי ממן שהיה בצוות שלי בקק"ש. השני היה נתן דוידוביץ'
שגם היה בצוות שלנו בקק"ש ונהרג ביום כיפור. והשלישי היה ישראל דגן. עכשיו, ישראל דגן היה איתי לאורך כל הדרך, כל השירות הסדיר, החל מהטירונות, עד קורס קצינים ועד הגדוד. גם בגדוד 9 היינו ביחד, קצינים, בפלוגה, ועשינו את השירות הסדיר ביחד עד שהשתחררנו. ישראל היה אישיות מיוחדת, באמת. אני לא אומר את זה סתם. איש מיוחד במינו. חוש הומור נדיר, מדהים. הוא היה מסוגל לזרוק מילה, וכולם היו נופלים מצחוק, מתגלגלים. בנוסף, הוא היה משכנע אותך בכל מיני אמצעים כדי לעשות את מה שהוא רוצה. אחד האמצעים זה היה שהוא לוחץ לך את היד. אבל הלחיצה שלו זה היה כמו פלייר. הוא לוחץ לך את היד, ואז אתה מבין שאתה עושה מה שהוא אומר לך, או שאתה הולך למחלקה האורתופדית. זה היה המצב. זה היה ישראל. וישראל, כאמור, הייתי איתו ביחד עד השירות הסדיר, ואז נפרדו דרכנו, והפעם הבאה שלצערי שמעתי עליו, הוא כבר לא היה. התובנות שלי ממלחמת יום הכיפורים, זה מה שהכריע את המלחמה, זה הרמה הגבוהה של צוותי הטנקים. הצוותים שהיו באותה תקופה, היו מאומנים לעילה ולעילה. מה זה אומר? הרבה מאוד שעות בתוך הטנק, לישון בתוך הטנק, לאכול בתוך הטנק, לראות הרבה פגזים, לנסוע מאות קילומטרים עם הטנקים. זה ניסיון שצברנו שלא יסולא בפס. וכמובן ניסיון קרבי במלחמת ההתשה, שעמד לצידנו גם במלחמת יום כיפור. בנוסף, במלחמת ההתשה גם למדנו שערך השמירה הוא ערך עליון. השמירה, כמו שהייתה נהוגה בצה"ל, שנתנו עונש לחיילים, עונש שמירה, זה פסול. שמירה זה ערך עליון. אתם צריכים לחשוב על זה שכשיש שומר, הוא למעשה שומר על החיים של החברים שלו שישנים. שהם סומכים עליו. שהם סומכים עליו, חס וחלילה. בא מישהו בלילה מבחוץ לעשות איזושהי פעולה, היחיד שעומד בינם לבין אסון זה השומר. ובמלחמת ההתשה שמרנו שומר על כל טנק. אין מצב שמישהו נרדם. כי אם מישהו נרדם, אז כל אלה שישנים בטנק מופקרים. וזה לא היה סיפורים, אלה היו פני הדברים במלחמת ההתשה. כל יום, שני וחמישי, היו פשיטות של חיילי קומנדו מצרים, ואם לא היית ער ולא שמרת, אז לא ראית את היום הבא. אני רוצה להודות לך על הרעיון. יש לי הרגשה שלא הכל אולי סיפרת, כל מיני מראות וקולות, אבל הסיפור המיוחד שלך זה שיצא לך לסגור מעגלים ולפגוש עם אנשים שהיה איתך בשלבים כאלה של המלחמה. לא לכל אחד זה קורה, ואני שמח שעשית את הרעיון הזה ושאת הרעיון שעשינו לפני שנתיים. אז באמת תודה רבה לך על הרעיון המחכים הזה. תודה רבה. כאן רואים טנק אחד, כאשר מנסים לחלץ אותו
מתוך הבור הגדול שאליו נפל ושקע כאשר הטובה מתחת למים. כאן רואים את טנק אחד שמסופר עליו. כאן רואים את פינת הטיפולים בחניון היום צפונית למעוז מפרקת, כאשר ניסים ואריה עושים טיפולים. כאן רואים את צוות אחד של סג"ם חיים כץ עומדים מימין לשמאל, דוד מס, אלי רביב ושמאי. כאן רואים בתמונה מימין, הראשון מימין זה נתן דוידוביץ', זיכרונו לברכה, שנהרג ביום כיפור, אורי אקמן, זיכרונו לברכה, שנהרג ביום כיפור, והשאר ייבדלו לחיים ארוכים. משמאל רואים בתמונה הקטנה את נתן דוידוביץ', זיכרונו לברכה. כאן רואים אותי באחד האימונים. כאן רואים את אלוף משנה מרדכי ציפורי, מפקד בית ספר לשריון. כאן רואים את הכניסה למעוז מפרקת שעליו שמרנו. כאן רואים אותי בזמן אימון צמ"פ לפלוגה של גדוד 9. כאן רואים את צוות אחד של סג"ם חיים כץ עומדים מימין לשמאל, דוד מס, אלי רביב ושמאי. יצאתי מהרעיון אצל מפקד בית ספר לשריון, אלוף משנה ציפורי, יחד עם הנהג, נכנסנו לג'יפ ונסענו הביתה. הגעתי הביתה וכל השכונה מסתכלת מי זה הגיע עם ג'יפ צבאי צמוד לחופשה. נכנסתי הביתה ואימא שלי מקדמת אותי בשמחה רבה, עומדת מולי ואומרת, נו, אתה רואה? אני מביט עליה ולא מבין, אני שואלת, מה אני רואה? היא אומרת לי, אתה רואה? המכתב שלי עזר. אני מביט עליה בתימהון ושואל, איזה מכתב? ואז היא אומרת לי, שלחתי מכתב לרמטכ"ל שלא היית בבית תקופה ארוכה, והמכתב הזה הגיע ושלחו אותך הביתה. כאן ירד האסימון והבנתי מה פשר כל הרעיונות וכל המהומה. כאן רואים את הסוס הלבן שהצעיד אותנו בשמאל ימין מבלי שהתעייף. כאן רואים מפגש מרגש שלי ושל אלוף משנה חיים כץ כשנתיים לפני מותו, במפגש מרגש. כאן רואים את צומת נווה יורה מסומן בעיגול אדום. זה האזור שבו נלחמנו מול המצרים בעמדות, ושם נפגעתי ב-13/10. כאן רואים את הדיווח על הפגיעה בטנק שלי מה-13/10/1973. הדיווח הוא על טנק שעלה לעמדה ונפגע מטיל. כאן רואים את המת"קים של מחלקה אחת בהתשה. כאן רואים את הטנק ששקע בתוך הבור בביצה, וחצי צבא לאחר מכן טרח כדי להוציא אותו במלחמת ההתשה. כאן רואים את פינת הטיפולים בחניון היום צפונית למעוז מפרקת, כאשר ניסים ואריה עושים טיפולים. כאן רואים את תמונת המחזור של קורס מפקדי טנקים 1970. כאן רואים את שלום ניסים ואותי לאחר מלחמת יום כיפור בצילום בפתח בית הקברות הצבאי בפאיד. כאן רואים את אזור האימונים של קק"ש
באזור 302 בנגב, אזור שכוח אל, סוף העולם שמאלה, נקודה.